דניאל? אני רואה שיש לך ניסיון במחירות. גם אני עבדתי פעם במחירות. זה היה לפני 20 שנה. אנחנו היינו צריכים לעבוד קשה. לא היו כלים. אל תיתן למיגרנה לפוצץ לך את רעיון העבודה. אקמול פוקוס, להקלה במיגרנה ושיכוך כאבים נוספים. אקמול פוקוס, של טבע. היי, מה העניינים? מקווה שלא הולך פקקים בדרך, כי אצלי התנועה הייתה נוראית. המליצו לי על המרק שלהם, אומרים שהוא מעולה. יכול להיות שאת לא אוהבת מרק, אולי בכזה של סלט. אל תתני למיגרנה לפוצץ לך את הדייט. אקמול פוקוס, להקלה במיגרנה ושיכוך כאבים נוספים. אקמול פוקוס, של טבע.